אני אנסה בי המיקרופון ואני נוטה להאמין שתשמעו אותי. במעבר ישיר לתקופה שניצן דיברה עליה, אני רוצה לדבר קצת על ארץ ישראל ולקחת אתכם איתי ועם המאגרים לארץ ישראל למסע. באותו נתיב פחות או יותר, עד שאנחנו נגיע, ואולי לא, לירושלימה. ואם לא נגיע לירושלימה, תשאל השאלה, כיצד זה מהגרים לארץ ישראל ולא פוקדים את עיר הנצח? אז מי הם אותם תימהונים, מבקרים ומהגרים שהגיעו לארץ ישראל בסוף המאה ה-19, ואני אדבר על המפנה בסוף המאה ה-19 וראשית המאה ה-20. קודם כל, אני רוצה לצאת מנקודת הנחה שבאותה התקופה עליה אני מדברת, מתפשטת בעולם, כשאני מדברת על העולם, בדרך כלל אני מדברת על הזירה האירופית, מתפשטת הזיה מסוכנת. הזיה מסוכנת. וההזיה המסוכנת הזאת פונה אל היהודים, וגם אל היהודיות, יש זר כזה, כל מה אני אדבר עליו, והיא פונה אליהם ואומרת, חברים, מה לכם בשדמות נחר לשבת? המקום בו אתם נמצאים הוא מקום עם עבר, אבל עתיד כנראה לא ממתין לכם שם. וההזיה הזאת בעצם טוענת שארץ ישראל היא ולא אחרת המקום בו מסתמן עתיד ליהודים. כלומר, העלייה או ההגירה, תכף אני אדבר על המשמעות של המילים, העלייה או ההגירה לארץ ישראל אמורים להיות פתרון לבעיה של היהודים בעולם. והדבר הזה הוא בהחלט חידוש, משום שלכאורה אנחנו יודעים שארץ ישראל תמיד עמדה בירושלים, כמובן, על ראש שמחתם של היהודים. הרי כל יהודי מן זכר, ברגע שהוא נושא אישה, הוא כמובן זוכר לומר את הברכה, שמשתחרר לירושלים וכו', אבל העניין שאנחנו עוסקים בו פה בסוף המאה ה-19, עוסק בתחום אחר, בתחום ארצי, פרקטי, בכוונה לעלות לארץ ישראל ולשנות במו ידינו את הגורל היהודי. וזה מתקרב לפתרון כלכלי, חברתי, מציאותי, שיפתור כאמור את צרת היהודים. עכשיו, במה אנחנו בעצם עוסקים כאן? האם מדובר במהגרים? האם מדובר בעולים? מה ההבדל בשני המונחים הללו? האם אפשר לומר את האחד במקום השני? אז ברור לנו שמדובר קודם כל בתופעה שהיא תופעה ידועה בעת ההיא של הגירה. אנשים עוקרים ממקום אחד על מנת להיטיב את תנאי חייהם במקום אחר. אבל ציונות היא התנועה שבעצם נושאת את ההזיה, שכמובן עוברת אותה במרכאות, שציינתי אותה קודם לכן, איננה מסתפקת בהתעדות כגון אלה. היא לא מסתפקת בלהיות תנועת הגירה באלמה, קרי, בשינוע יהודים ממקום א' והעתקתם ממקום ב'. הציונות שואפת לעשות את המהפכה, שהיא תהיה גם מהפכה מנטלית, היא תהיה גם מהפכה פסיכולוגית, היא תהיה מהפכה של מצב רוח. והיא טוענת שאומנם אנחנו מדברים על הגירה, דרך אגב, אתם רוצים להפסיק אותי או לשאול או להגיד, אתם... את האורות אפשר. סליחה? את האורות. אתם רוצים להשאיר חצי מהאורות. חצי מהאורות, אני לא רואה אתכם. זה, אתם ממש לא רואים? רואים. אולי תעבור לצד השני. לא, אבל אין לו זאת, אבל יש התאורה על המסע. אתם מסיים לעבור קצת אחרון? כנראה שאני מסחרת אותו. תשב דבר פעם אחת. זה פשוט באולם פעם. זה לא אני, זה הדברים והציונות. אז, מי הם בעצם עולים ומי הם מהגרים, ולמה אני מתעקשת בכל זאת להקצות דיבור קל על מנת להבהיר את העניין הזה. בשביל הציונות, הניתוק, אחד גיסא, מהעולם היהודי הישן, מהערכים היהודיים הדתיים, מצד אחד זה דבר שהיא חייבת לעשות אותו, על מנת להגדיר את עצמה בתוך, במרכאות, מה שאנחנו יכולים לומר, הסופרמרקט הרעיוני של התקופה. מי אני הציונות? במה אני מיוחדת? מה אני יכולה להציע לכם, היהודים, שלא יציעו לכם תנועות אחרות, רעיונות אחרים, כאלה היו די בשפע, בחלל של האקלים האינטלקטואלי באירופה, אני מדברת בעיקר על אירופה, בתקופה בה אנו עוסקים. ובכן הציונות כורכת במתכוון את העלייה לארץ ישראל עם המשמעות הדתית המוכרת לכל גבר יהודי, עם העלייה בקודש, עם דבר שאנחנו עושים בבית הכנסת, קרי,
אין מדובר בפעולה פרקטית גרידה, מקל, תרמיל ולהגר, אלא מדובר בפעולה מודעת ומכוונת שכרוכה בשינוי רוחני, או לפחות בכוונת מכוון, ועולים לארץ ישראל. כמובן שאחותה של העלייה לארץ ישראל, כפי שאנחנו יודעים, היא הירידה. והתופעה הזו של עלייה מחד גיסא, וירידה מאידך גיסא, היא תופעה שמלווה את האנשים שעולים לארץ בשנים בהם אנו עוסקים, סוף המאה ה-19, ראשית המאה ה-20, ועד בכלל אנחנו יכולים לומר. כעת, בין אותם מהגרים ועולים, בכל זאת, אנחנו יכולים למצוא אנשים שאולי בשפה מודרנית שיווקית, נאמר, מחפשים מותגים. הם רוצים לזהות את עצמם עם תנועה שיש לה ערכים שהם מזדהים איתה והם יכולים ללכת עם התנועה הזאת ומה להרוויח. בעצם למה יצטרף יהודי אל התנועה הציונית ויעתיק את מקום מגוריו אל ארץ ישראל שבסוף המאה ה-19 הייתה למרות הכל ואף על פי כן ארץ די שוממה. אומנם לא כאותו, נניח, המיתולוגיה המפורסמת על ארץ ישראל הריקה, היא לא הייתה עד כדי כך ריקה, אבל עדיין. זו הייתה ארץ שמהרבה בחינות הייתה ארץ שלא יכלה לספק לאדם המגיע מאירופה, גם אם יהיה איזה כפר קטן או עיירה, לא יכול לספק את מה שאותו אדם רוצה. ואשר על כן, אני רוצה לדבר קצת על ההזיה, אבל לתת לה הפעם סימן מזהה. אני רוצה לדבר על ההוזות. על מה? הוזות. ואני רוצה לדבר על אנשים שבוחרות, על אנשים הצעירות אגב, פרקיתן היו אנשים צעירות אלה של יד הסובן, שבוחרות להצטרף לתנועה הציונית. והשאלה המעניינת היא למה. הרי ברור ומובן מאליו שהתנועה הציונית כדרכה של כל תנועה לאומית מכוונת את לוז פעילותה, את שדרת הבנתה אל הגברים. אל האזרח החדש, אל הגבר הצעיר, אל אותו אדם שבכוחו לשאת על שכמו את המתנות שהתנועה הלאומית מטילה עליו. זה נכון לגבי התנועה הלאומית הגרמנית, זה נכון לגבי התנועה הלאומית הצרפתית, וזה נכון גם לגבי הציונות, ברמת. אצל הציונות הדברים לא נשארים ברובד של כוונת פוגעי הציונות, מקימי הציונות וכן הלאה. ואני רוצה לדבר קצת באמת על ההוזות. למה מצטרפות נשים צעירות אל התנועה ועושות את המסע בארץ שתכף אנחנו נעשה יחד איתן בואכה ירושלים רק. ולמרות כך, אנחנו נחשפות לקורבן, לעינוי, לכבלי האסור, בהם נקדש ברמה את שם המולדת. שימו לב לאנלוגיות, לשפה. לא אחת מאיתנו הייתה מרעידה אחר כך בקדחת על יצועה הדל, האקסטאזה. אבל אף לרגע אחד לא עזב אחת מאיתנו רגש ההודיה לאל, רגש ההודיה לגורל. עבדנו מתוך עלילת נשמה. היינו שיגרות מיופי, מחופש, מהמופקים הרחבים של חיינו החדשים. חדש, חדש, הכל כל כך. האישה העברית, חקלאית ובארצנו. והזרם הזה, המחיה, הבונה אותך מחדש, את נשמתך וגופך. ועל ידך ואיתך יחד, לנטוע, לזרוע, חקלאות היא הגאולה. כלומר, אם אנחנו רוצים לדבר על רליגיוזיות וציונות, על ההתרגשות הדתית שאיננה לשם השם, שאותה חובות הצעירות שעולות לארץ ישראל בסוף המאה ה-19, סימנתי לכם בכמה צבעים את מה שאני רוצה שנשים לב אליו. כותב את זה החול של חיל המשורר, בבקשה ששנה אני יושב. מה רוצות הצעירות האלה? בנות 15, 16, 17, 20, גם רעיות ובעלות משפחה שעולות לארץ ישראל. מה הן מחפשות כאן? את הקורבן, את העינוי, לקדש את עליית הנשמה, אבל האמת היא, הן רוצות מהפכה אישית. הן רוצות להיחלץ מהנקודה שבה חייהן היו תחומים והיו מוגדרים והיו סגורים וחסומים בתוקף דיקטטים, בתוקף תכתיבים שלא הן קבעו אותן, שלא הן היו שותפות לקביעתם. והן רצו, הרבה פעמים אגב מתוך ציטוטים שאמרו חלוצות בעצמן, להתרחב מהעולם של אימהותיהן ולצאת לחיים חדשים.
והגאולה הציונית נתפסת כמו הירוק שבחרתי לפונט הזה בתור עבודה חקלאית. אבל מי קורא להן אוזות? את או ש... אני שם את האוזות במרכאות. למה אוזות? למה בך קורא להן אוזות? אז אני אראה אותה תרופה. תשובה קצרה או מוגע? תשובה עניינית. אוזות זה בעיניי מוריד מירקן. אוזות זה כאילו לא מחוברות למציאות, לא... מה זה בין האוזה לחוזה? חוזה המדינה שלו. ככה. המשחק מילים. את יודעת מה, אולי... זה היה זה. חלוציות. חזוב שצורפי, הוא צורפי. חלוציות. אני אענה תשובה. קודם כל, זה שבחרתי במונח הזיה, וזו תגובה שאני מקבלת, מלמדת, שלפחות מנקודת שיווק, הבחירה, שיווק, אני מקבלת שיווק של הרעיון. אני רוצה לאתגר. ואני רוצה לאתגר את המחשבה, את האמונות, את מה שאנחנו נוטים לחשוב לגבי הציונות, באמצעות זה שאני מייחסת את העשייה לפריצה. מדובר במהפכה, מדובר בהליכה שלא ותלם, מדובר בהרבה מובנים בהזיה. בעבור נערה בת 15, יפת שיער, שעולה בגפה לארץ ישראל בניגוד ועל אף רצונם של הוריה, ונוסעת לבד ברכבת ממצרים בואכה ארץ ישראל, ואומרת, אני באה לארץ לעבוד ולחיות בקומונה, לחיות ביחד עם גברים, ושואלים אותה מסביב אנשים, עליי, ילדתי, אני פחות יותר נותנת ציטוט די מדויק של דברים שבאמת נאמרו, הדבר הזה הוא בוודאי הזיה. הזיה לא חייבת להיות דבר שלילי. וכשמדובר על הזיה או על חוזה המדינה, במקום הזיה, אפשר לדבר על חזון. ובהחלט מדובר פה על חזות. סליחה? תראה מה חזות. יש גם כאלה היום. אני אמשיך עוד קצת, ואם לא תשתכנעו, ואם לא תשתכנעו שאפשר לומר להם גם הוזות, אגב, אני אגיד עוד דבר על העניין של הזיה, זה בהחלט יכול להתכנס מתחת לאותה שכניה של אקסטזה. מדובר כאן בנשים צעירות שבהחלט חוות את האקסטזה, את ההתרגשות שכרוכה במהפכה שהן מייצרות. כך שהמונח הזיה, אני חושבת שגם במובן הזה בהחלט יכול להתאים, אבל זה באמת נתון לבחירתו של המשתמש. ואני רוצה להראות לכם פה, אם דיברנו על גאולה, הרי זה מה שהן מחפשות, הן מחפשות את הגאולה, את הגאולה האישית. את הגאולה האישית, אפילו אם תרצו במונח של מלך נעורים. אני רוצה להראות לכם דימוי של התנועה הציונית, זה לכבוד הצהרת בלפור, בהזמנה ששלחו לויצמן לחגיגות הצהרת בלפור. תראו איך הציונות, כלומר ממסד הציוני, צייריו, איך הם מדמים את המהפכה החדשה. איך נתפסת הגאולה? נכון שבעברית גאולה זה לשון נקבה, אבל הגאולה היא לא פחות מאשר עלמה צעירה, לגמרי לא ארצית. שימו לב למלאך הזה, ליצור השמיני הזה, המכונף, שכנפיו מתעופפות, והיא, הדמות הזאת, לצד אחד למשל, בשימו לה שיבת התקופה, עומד הרגיסה, תראו את האטריבוטים שנמצאים לידה ומה היא עושה. התקיעה בשופר מסמן את הגאולה, ומי הולך אחריה, איך אני מדבר על הגא, ומי הולך אחריה? שימו לב את מי מוליכה בסך את כל עם ישראל, גבר אחרי גבר אחרי גבר, פוסע בסך אחרי הגאולה, שלא במקרה היא כמובן הנאצירה והאוגה. להעצמתה, להראות עד כמה גאולה יש לה עוצמה. אני רוצה מכאן, בבקשה. התמונה הזאת מזכירה את התמונה המפורסמת של המהפכה הצרפתית. החירות מוליכה את העם, בוודאי, בוודאי. אם הייתי, אני אגב מלמדת קורס שלם שעוסק בעיצובים של נשים בציונות,
ושם אנחנו באמת מדברים על ייצוגים של הלאומיות, ורואים את דלקרואה, באמת איך הוא מציג את המהפכה הצרפתית עם האישה חשופת החזה שהיא צועדת. מה שדומה זה באמת קצת התנועה, הגיל, העלומים, והלבוש הזה שהוא לא אמור להיות מיני כל ועיקר, אבל הוא אמור להראות את החיתוש, את העוצמה, את מעיין הנאורים. תודה, זה בהחלט מזכיר את דלקרואה. ועכשיו אני רוצה לדבר קצת על מקום הנשים בציונות ולקחת את האישוש למהפכה של ההוזות במרכאות דווקא מתוך דברי החוזה, חוזה המדינה בנימין זאב הרצל. עכשיו נשאלת שאלה, איך אבות הציונות רואים את מקום הנשים בתנועה שהיא כאמור תנועה לאומית ובדרך כלל תנועה לאומית שמתמקדת בגברים כמו כל התנועות הלאומיות? מה מקום הנשים? מה תפקידה? הרי לכאורה ניתן לומר שאנחנו יכולים ללכת על ליבה והמסורת ונשים יש להם תפקיד חשוב, מכובד, מוגדר בהתאם למין הביולוגי שלהם וכן הלאה. האם התנועה הציונית תסתפק בזה? ואם היא לא תסתפק בזה, מדוע? ואת מי משרת את המהפכה של הנשים? אם הציונות לא מסתפקת, אומר הרצל כך, הוא כמובן כותב את זה באוטופיה שלו, באלטנוילנד, והוא אומר כך, למעשה, הדברים שעומדים לרשותנו, הציונים נוצרו פה במאה הקודמת, הרי זה ספר שמדבר על העתיד, וכבר אז היו קיימים בכמה ארצות גופים, כשלנשים הייתה בהן זכות לבחור ולהיבחר. ואנחנו בכלל רואים את הנשים שהן לא נקלות מן הגברים, הן לא מבזבזות זמן, הן לא מפטפטות, הן לא מתעסקות בשטויות. שימו לב להגידות של התשעה קבים, של הדימוי של האישה הרווח. הרצל למעשה שומר טוב ואומר, לא, נשים הן לא נקלות, הן בהחלט יכולות להשתתף במרחב הציבורי. ובפי גיבורו הוא שם את המוסכמה, שלמעשה קובעת מה יהיה מקומן של הנשים המצטרפות לתנועה הציונית. יש להם זכות בלתי ניתנת לערעור, לבחור ולהיבחר כלומר, להשתתף במרחב הציבורי הפוליטי. אני רק אומר שלאו מילתא זוטבתא היא, יען כי, למרות המספרים הנמוכים שאתם רואים כאן, צריך לזכור שבאותה העת לא הייתה מדינה אחת באירופה שנשים נהנו בה מזכות בחירה, לבחור ולהיבחר, מזכות להשתתף בזירה הפוליטית. ובכן, גם בנקודת מבטם של יוצרי התנועה הציונית, אכן הציונות היא מהפכה מבחינת מעמדת של אנשים. ובכל זאת, הן החליטות לעלות לארץ ישראל כעולות. עכשיו אנחנו מבינים שמדובר על עלייה, על אקט מודע, מכוון, שקשור בהתלהבות, בהתרגשות אישית, רליגיוזית. ומה קורה עם אותן חלוצות שהן באות לארץ? ובואו נצא למוסד. באים לחופי יפו בדרך כלל, מסתכלים קצת מה קורה ביפו, לוקחים תרמיל ומכה ומתחילים בנדודים. אחת התופעות שמאפיינות יותר מכל את עולי העליות הראשונות, וכאן על ציר הזמן אני מדברת על העלייה הראשונה ומיד שנייה, אחד הדברים המובהקים שמאפיינים אותם זה הנדודים בארץ. ואני עוד לא הגעתי לירושלים, והשאלה היא מדוע? ויש לך כמובן הסבר שמיד נגיע אליו. ובכן, אנחנו נמצאים בראש פינה, אנחנו נמצאים ביסוד המעלה, סליחה, וזאת העלייה הראשונה, כמות מושבות, ולנשים במושבות, מה יהיה מקומן ומה יהיה תפקידן. הלו המושבות בנויות על תבנית משפחתית, ובמשפחה איש אישה וילדים. מי יעבוד בשדה ומי יקיים את הבית? ובכן, מספרת אותה גברת מילה לקרמן על ימיה הראשונים. והיא אומרת את אחד הדברים שבדרך כלל אנחנו לא נוטים לזכור אותם בהקשר של המפגש עם ארץ ישראל. היא מדברת על שני רכיבים, אני לא אקרא כל הטקסט, אבל תשימו לב. קודם כל היא מדברת על אי התמצאות במרחב. אי התמצאות במרחב לא כמובן שלא לדעת איפה יסוד המעלה ואילו ביצות שוכנות למרגלותיה. היא מדברת על אי-התמצאות המרחב, אומר שהיא לא יודעת איך לחיות בארץ ישראל, איך לקיים בית בארץ ישראל. מי שנמד את הפעם מתיישבות ראשונות בעלייה בשנה השנייה, בראש פינה, קודם לכן ג'אוני,
וכן הלאה, איך לעבוד את ה... איך לקיים בית היו שכנותיהן הערביות. גם בראש פינה וגם ביסוד המעלה, בהחלט אפשר לראות שהיו יחסי שכנות הכי נוראים שניתן להראות אותם על הדעת, בין השכנות הערביות לבין הנשים היהודיות המתיישבות, בדרך כלל ממזרח אירופה, ומלמדים אותם מה עושים עם גללי פרה, איך גללי הפרה הופכים להיות חומר בעירה, ואיך מבשלים את הקדירה מהחובזה או מהעלים שרוצים בסביבה. והרעב. מתארת אותה בינה לייטרמן את הרעב כשהיא כאם צריכה לקחת את הנזיד שגללי פרה נפלו לתוכו ולא להשליך את הנזיד, יענקי, הם באמת ירעבו, ולחלק בין הילדים. משפחות די גדולות, ומי שכמובן נשאר רעב, ומה היא כאם אמורה לעשות את זה. אז יש לנו כאן מצד אחד, ראינו אצל הצעירות, העולות, החלוצות, את הרליגיוזיות, ומצד שני, באמת את ההתמודדות עם קרקע מציאות, ורגע שצריך לחיות בארץ ישראל של מטה, לא ארץ ישראל של הזיות, של משאלות, של הכניעות. וכאן יש לנו דוגמה נוספת מזיכרון יעקב. אנחנו עדיין בעלייה הראשונה. אנחנו כל הזמן בתנועת צפונה. הגליל במיוחד, חבל ארץ נחשק. הוא פתוח, הוא קסום, אולי גם הנוף קצת מזכיר לעולים לארץ ישראל את נופי אירופה שעזבו מאחור, אבל הם מאוד נמשכים אל הגליל. אלא בגליל גם יותר דליל, אולי אפשר להסתדר יותר בעבודה מהסוג שהם חפצים בעבודה חקלאית וכן הלאה. עכשיו, בזיכרון יעקב, כידוע לנו, הברורות של כל זה שמממן את המתיישבים, ותשימו לב, מי זאת הגברת שכותבת? שמה אם ידעו? היא אשת זה וזה. כשאנחנו רוצים בהיסטוריה לנסות לחפש מידע שנשים תיעדו את עצמן או שנשים כותבות פעמים הרבה, אנחנו נתקלים בדיוק באותו המקום שנשים, גם אם הן כתבו והן לא היו רבות, לא תמיד ידעו עמיד אותם נשים כי שמן לא היה חשוב. כמו שהרבה פעמים קוראים לאישה, בעיקר בחוגים מסורתיים, על שם אישה עם המפיק בהם. וכך אין לנו את שמה של הגברת הזאת, אבל היא מתארת את החיים בזיכרון. ותשימו לב, היא מודה גם לברון, ומן הסתם גם לאל, על מזלם הטוב, על גורלם הטוב. אף כי התגוררו בחצי רפת עם הפרה, היא חושבת ששפר עליהם מזלם. אוכל יש בשפע, ועבודה יש, רק הקדחת שמפילה חלל אחד אחרי השני, מזרה אימים על המתיישבות המתיישבים הראשונים. אני לא אלך מושבה מושבה, אבל מי שמתעניין קצת לסוגיות של איך נכתבת ההיסטוריה מנקודת מבט של מחפשת אנשים בהיסטוריה, יכול לקרוא מה כותב סמילנסקי על חדרה. והוא מתאר את חדרה, את החללים, מחיקה של משפחות כמעט שונות כתוצאה מן הביצות והקדחת. והעניין שהרבה פעמים היו אלה נשים צעירות, הן ופרי ביטנן, היו אלה נשים שנותרו אלמנות ומי לפרנסן וכן הלאה, כל מציאות החיים העגומה הזו נותרת עלומה. הוא בעיקר מציין ומנספר בדרך כלל את הדברים שנפלו בקדחת. עכשיו, יש לנו אוכלוסייה של עיקרות, נשים שעובדות כעיקרות ומנהלות בתים. הרבה, יש לנו כ-20% ממשקי בית שמנוהלים על ידי נשים. וגם פה אני אומר, הדבר הזה איננו קל ערך כל ועיקר. כי לנהל בית במושבות של העלייה הראשונה, בין אם זה בגליל העליון, זאת לא משימה קלה כל ועיקר. בדרך כלל העסיקו אנשים בעבודות קשות של עבודות שדה וכן הלאה. ומן העיקרות שזה נגזר אחד של עולים לארץ ישראל, אנחנו יכולים להסתכל על מגזר אחר, על הפועלות. עכשיו, כאן אני שוב חוזרת אל אותה הוויה שהתחלתי בה את דבריי. ותשימו לב על ההתפרסות הגיאוגרפית. איפה אנחנו נמצאים בארץ ישראל? דרך אגב, אולי זה המקום בעצם להזכיר את מה שאני מניחה שכולכם יודעים, שבתקופה בה אנו עוסקים, קרי סוף המאה ה-19 וראשית המאה ה-20, בעצם עד 1922, אין
טריטוריה מוגדרת בעלת גבולות, צפון, דרום, מזרח, מערב, מערב ושתמיד, של הטריטוריה הזאת ארץ ישראל. למעט הים התיכון, למעט הכנרת וים המלח, שהם עובדות, איך נאמר, גיאולוגיות, גיאוגרפיות במרחב, אין טריטוריה שנקראת ארץ ישראל. בבקשה, 5 דקות עליי, אני רוצה להגיע לירושלים. בכל מקרה, אם אתם רואים... אני אגבור את המשפט, אני אדבר. אתם רואים את ההתפרסות, ואנחנו ממושבות יפו, ממושבות יהודה, לפתח תקווה, שנכון, אמרנו קודם שבאמת יהיו אלו משה סלחון וחב רב, היו אלה שהקימו בשנת תרל"ח, הגליל, יהודה, השומרון, אז מה קורה בירושלים? אני רוצה לדלג, זה להזדמנות אחרת, אם תחפצו, אתם מוזמנים ואוכל להרחיב בסוגיות הללו. אני רק יכולה לומר שאותן עוזות במרכאות, או אותן צעירות שבאמת עלו וחוו את האקסטזה של המפגש עם הארץ, לא הסתפקו ברובד של ה... איך נאמר, של ההתחדשות, של המיסטיקה, של הרליגיוזיות, אלא עשו מעשים בפועל על מנת לתקן את מה שהן ראו ככלכלה במצבן של אנשים. אחד הדברים, דרך אגב, מה שאני קוראת כאן, תיקון עולם שלישי, תיקון עולם מספר 3, זה להילחם למען נתן זכות בחירה לנשים בארץ ישראל על אותן ועל חמתן של מרבית רבני היישוב. אני מדברת עכשיו על ארץ ישראל. ואחת הנשים, אני מציינת, לפחות שיהיה לכם דמות עם שם, אחת הנשים שאני מציינת בתור הוזה ארכי-הוזה, שבאמת הארכי-פמיניסטית, עדה פישמן, שהייתה אישה יראת השם, שאולי אתם מכירים את אחיה, יהודה לי פישמן רימון, והיא נלחמה את המלחמה של נשים אחרות למען זכות בחירה לנשים, על עקוב חרסו של אחיה, אגב, ובאמת נמצאו משני עברי המתרס, גם ימים כשהוא היה בממשלה והיא הייתה בכנסת, ועכשיו אני בכל זאת רוצה להגיע לירושלים. מה קורה עם ירושלים בתוך כל התהליך? אני רוצה להראות לכם פה ציטוט אחד, אולי תוכלו לזהות, לנחש מי במחאות הרוזה ועל איזה הזיה נדבר עליו. זיכרונות שטופי אורה מן הימים הראשונים בירושלים ממלאים את ליבי. עליתי ברכבת ההולכת לירושלים, ולמן הרגע הראשון אופפת אותי הרגשת רוממות בלתי שכיחה. מעטים הנושאים. בקרון, יהודי מבני היישוב הישן בירושלים, יהודי, סליחה, בלבושו המסורתי, ועל ידו ערבי חבוש פרגוש אדום, הדור בלבושו השחור, כולו עומר חשיבות. חלון הקרון פתוח לרווחה, והמראה מרהיב עיניים. תחל ינית בעצם. יופי, בדיוק ככה. עכשיו, אני רוצה לעשות מסע, להציע לכם, אתם פעילים, מסע בעקבות רחל ינאית ואנו עולים, אם אנחנו לא יכולים לעשות את זה בכל ארץ ישראל, הבה נסתפקה במסע שלה בירושלים. של חלקים מסוימים לא תוכלו להגיע, בסיבות מאוד מגוונות, אבל מאוד מעניין לראות איך רחל ינאית, א', בוחרת לגור בירושלים, מתי מגיעה לירושלים, ואיזו ירושלים רחל ינאית מציירת לעצמה, בל נשכח, מדובר בחלוצה, בעלת אידיאולוגיה סוציאליסטית מוצקה, בחורה שמשתייכת לפועלי ציון, זו מפלגה, באמת מוצקה מבחינה חילונית, ארצית, וכמה היא באה לירושלים, הקדושה של העיר, גם אם היא מפרקת אותה מהרבדים הדתיים שלה, היא לא מפרקת אותה מהמשמעות הרוחנית שלה. וכמו כל המהגרים, העולות והחלוצות מהמעגל שלה, מהמיליה שלה, היא קודם כל מגיעה ליפו ונשארה ליפו. רק אחרי תקופה מסוימת, לא ארוכה, אבל שעלתה במושבות בסביבות יפו, היא שמה פעמיה ירושלימה, בין השאר על מנת להתאחד עם חברה, אבנר, זה הכינוי שלו כוונה ליצחק מצבי, והיא שמה משתנה בירושלים. כמובן שהיא לא מסתפקת בכך, והיא בסיכומו של דבר, תגאל את עצמה וחברותיה באמצעות אותה עבודה שלשמה הם הגיעו לארץ. חקלאות. וב-1919, כפי שאתם יודעים, היא תקים את משק הפועלות ברחב יד ירושלים. והיא, למרות הכל, אני מירושלים. תודה. תודה.